השאלה שלך? השאלה שלי... מה מהות השאלה שלך? מהות השאלה שלי... תפיסת המציאות האמיתית או תפיסת היש. מה הייתה? האם היא שכלית או על שכלית? חזר שואלה, האם היא שכלית או על שכלית, אתה בעצם מגדיר שיש דבר כזה שכל, ואז אתה אומר, לשכל יש גבולות, עכשיו, ואתה אומר שיש תפיסת מציאות שהיא אפשרית, ואתה שואל, האם תפיסת המציאות האפשרית היא בתוך השכל או בחוץ לשכל? עכשיו, אני אשאל אותך שאלה, בוא נניח שיש תפיסת מציאות, ושאפשר להגיע אליה, שהיא מחוץ לשכל, נניח. אז למה לקרוא לה מחוץ לשכל? למה לא לקרוא לה שזה בתוך השכל? מי מחליט איפה הגבול של השכל? למה לא להגיד הגבול של השכל? אתה אומר, הגבול של השכל הוא לפני תפיסת המציאות האמיתית. למה שלא נגיד שהוא אחרי? מה זה שכל? שכל זה מילה. שכל זה מילה שמביעה רעיון. עכשיו, מבחינתך, אתה אומר שמבחינתך כל דבר שהוא דבר והיפוכו הוא מחוץ לשכל. אם הוא לא דבר והיפוכו, הוא בתוך השכל. נכון? כן. לא, אפילו לפני זה, ברמות הפשוטות. יש, מה זה שכל? מה שיש פה? כן, מנגנון? חוקים. יפה. אם תפיסת המציאות כרוכה בתפיסה שהיא לא כפופה לחוקים האלה, אז מה זה אומר? שתפיסת המציאות היא מחוץ לשכל? או זה אומר שמה שהשכל שלך הוא עצמו לא מספיק טוב, ורק אם תתפוס את המציאות, רק אז יהיה לך שכל באמת. כן, זה שלב יותר מתקדם. אבל השאלה מתייחסת יותר ברמה... אוקיי, אז למה אתה שואל? ברמה אחת מתחת מה שאתה מדבר. אבל כאילו אתה מדבר על... מה השאלה? מה השאלה? השאלה, נגיד, בהתייחס להרצאה מסוימת. זאת אומרת, נגיד לפי הכללים השכליים שאנחנו משתמשים בהם, לא מה שאתה מדבר כרגע, אתה רואה שתפיסת מציאות מסוימת היא לא מחזיקה. היא לא מסתדרת. אז הטענה שהייתה שמה, אתה מדבר איתי לפי השכל, אבל מה שאני מבין או מה שאני מדבר עליו זה מחוץ לשכל. תראה, בוא נסביר לך משהו, תראה. כשמישהו אומר משהו... גם על הדתיים, זה על הדתיים לא משהו. אתה עכשיו עושה לו פשוט פלפולים שכליים, אבל... כשתגיע לעולם האמת, אתה תראה שזה ככה. תראה, כשאני מתווכח עם מישהו על משהו, ואני אומר משהו שהוא... ואני אומר לו, מה שאתה אומר זה לא נכון, כשאני אומר לו שזה לא נכון, זה לא בגלל שהשכל אומר שזה לא נכון. אני בטוח שזה לא נכון בשכל, ברגש, ברצון, בהבנה, בחוסר הבנה, בכל הבחינות אני בטוח שזה לא נכון. אין אפילו צל צילו של ספק שזה נכון. אני אומר לו, זה לא נכון, זה לא נכון. וכשאני מדבר, אני מדבר מכל ההיבטים, שכליים, רגשיים, הבנתיים, חווייתיים, הווייתיים, מציאות, מה שתרצה תגדיר, אני מדבר מזה. אלא מה? עכשיו, הוא שהוא אומר שזה כן נכון, הוא משקר. מה לעשות? משקר. עכשיו, יושבים אנשים אחרים. עכשיו, אני לא מנסה לשכנע את עצמי. אני, נקודת האחיזה שלי מולו, היא לא כי השכל אומר שזה לא נכון. אני גם ברגש יודע שזה לא נכון. הייתי שם ברגש ויודע שזה לא נכון. אני יכול ללכת לשם עכשיו ברגש שלי ולראות שברגש שלי זה לא נכון. לא צריך רק בשכל לראות שזה לא נכון. עכשיו, שבים אנשים אחרים שהם לא, אין להם לא שכל ולא רגש. כי אם אותם לצנים שהיו יושבים שם היו מיישמים את מה שהוא אומר, הם היו רואים שזה לא נכון. הוא עצמו לא מיישם את מה שהוא אומר, לכן הוא עצמו לא רואה שזה לא נכון. אבל אם כל אחד בעולם היה מיישם את העצה שלו עד תומה, היה רואה שזה לא נכון. עכשיו, אבל אני עכשיו צריך להסביר להם שמה שהוא אומר זה לא נכון. איך אני אסביר להם? אני אגיד להם, אתם יודעים, אני ניסיתי את זה, הרגשתי את זה וזה לא עבד לי. בסדר, אז זה מילה מול מילה. הוא אומר שזה כן עבד, הוא אומר זה לא עבד. אז אני צריך לשכנע אותם. איך אני אשכנע אותם? אני אגיד להם, כי תאמינו לי. אז זה לא, בואו נסביר לכם שבשכל זה לא נכון. עכשיו, זה לא כדי לשכנע אותו. הוא נוכל. אין מה לשכנע אותו בשכל. הוא משקר, ואין פה מה לשכנע אותו בשכל. זה לא מעד עבורו. הוא פשוט משקר את עצמו בכלל. זה לא הטענה שאומרת לו, אבל השכל אומר שזה לא נכון. המרכז שלה זה לא עבורו. זה קצת עבורו, זה לגרום לו לנסות להבין את עצמו.
אבל זה לא בעיקר עבורו, זה בעיקר עבור השומעים שהם לא יודעים מה מדובר בכלל. אז אי אפשר להגיד להם, אתם יודעים, לא באמת, כשעושים את זה ואת זה ואת זה, לא באמת מרגישים ככה. זה לא אומר כלום. הוא אומר שמרגישים, אתה אומר שלא מרגישים. נגיד מישהו מרים, תעשה מדיטציה, בסוף תרגיש אהבה, נניח. אני אומר לו, תקשיב, אני עשיתי מדיטציה, בדיוק מה שהוא אמר, בדיוק, ולא הרגשתי אהבה, הרגשתי שנאה. אוקיי. הם אומרים אהבה, אתה אומר שנאה, מי יודע, 50-50. אז לכן אני אומר לו, בוא אני אשכנע אותך בשכל, שגם אם כל העולם אומרים לך משהו, אתה תבין שזה לא נכון. אבל כשאני אומר את זה מצד שלי, זה לא בגלל שהשכל אומר שזה לא נכון, זה לא נכון. אני בדקתי, עשיתי, וזה לא נכון. בדקתי פיזית. כן, אבל הוא אומר שזה מה הוא. הוא כן מרגיש אהבה, אז מה? מה האינטרס שלו? מה האינטרס שלו? בסדר, מה האינטרס שלו? לא הבנתי. מה האינטרס שלי? אין לו אינטרס, נכון? מה שהוא אומר זה אמת, איזה אינטרס יש לו לשקר? איזה אינטרס יש לי לשקר, להגיד שהוא משקר? אני משאל שהוא חווה חוויה רוחנית מסוימת. בסדר, גם בן אדם שלוקח סמים חווה חוויה רוחנית מסוימת. הוא אומר, אני תיקח סמים, תרווה חוויה רוחנית. סבבה, אבל יש הרבה אנשים שיכולים לחוויה, אז מה זה אומר? מה מהות השאלה שלך? אתה רוצה להיפטר מהשאלה הזאת? פשוט תבדוק את זה. אבל עד הסוף. כן, עוד. עכשיו, אתה לא חייב להכניס את היד לאש כדי לדעת שהיא... מה קורה שם. אתה כן חייב להכניס את היד לאש, אבל אתה לא חייב לנסוע עד לסין כדי להכניס את הלאש. היא לא נכונה במוחלט או היא לא נכונה גם ביחסים? היחסי בעצם כל דבר הזה יכול. תגיד לי, זאת הייתה מהות השאלה שלך מלכתחילה? לא, לא, לא. אני רוצה לשאול על השכל. אני תאמן לשכל, זה רק כדי להסביר. הבנתי, ממילא, כאילו אני מבין... השכל נועד רק כדי להסביר. מבחינתי, תבדוק הכל. שב, תעשה, תראה. זהו. אבל אתה מתעצל, אין לך כוח לעשות. זאת אומרת, צריך לבחור מה לעשות קודם, אז משכנעים אותך בשכל. אבל לא השכל הוא העניין. כן. זה, הבנת את זה? כן. שאלות על זה? אבל השכל כן... כאילו, אבל זה נושא אחד עכשיו. נושא שני, שהתחלת לדבר עליו קודם, זה כבר לא השכל שאנחנו, כאילו גם השכל, מה שאני אמרתי נכון, אתה יכול להיות ש... השאלה מה אתה מגדיר כשכל. בלי מה אתה מגדיר את השכל. מבחינתי שכל זה יכול לתפיסה. התפיסה יכולה לתפוס הכל. לכן אין דבר כזה מחוץ לשכל, כי הכל זה בתוך השכל. מחוץ לשכל זה מחוץ לשכל מוגדר. אם תגדיר ששכל הוא דבר מסוים, אז כל דבר שהוא מחוץ הוא מחוץ לשכל. אבל... אם תגיד ששכל זה יכולת התפיסה כלשהי, אז כל דבר אפשר לתפוס. אם אתה יכול לתפוס כל דבר, אז כל דבר הוא נראה לך הגיוני. כן. אני אתן לך דבר דוגמה. נגיד שיש דברים שנראים לך לא הגיוניים, בשום צורה שהיא לא הגיוני. יכול להיות שיש לך יד? יש לך יד? כן. יכול להיות שאין לך יד? נראה לך הגיוני שאין לך יד? אתה יכול לחשוב שאין לך יד? אתה עכשיו יכול לחשוב שאין לך יד? דמיין? להרגיש את זה, אתה יכול? לא. יפה, זאת אומרת, אם תרגיש את זה, זה נקרא תפיסה מעל הרגש. אם תהיה מסוגל להרגיש את זה, אז זה תפיסה בתוך הרגש. כן. עכשיו בוא נגיד שאתה מסוגל להרגיש שאין לך יד, נניח. אתה מסוגל להרגיש שיש ואין לך יד בו זמנית? בכלל אין לך אפשרות. אוקיי, אז אם תצליח להרגיש שאין ויש לך יד בו זמנית, אז זה מחוץ לרגש. אבל אם כבר תצליח, אז זה בתוך הרגש. כאילו אם תצליח, אז מבחינתך זה כבר הגיוני, זה כבר שכלי. ואם לא תצליח, אז אתה אומר, זה מחוץ לשכל. לא, לא. זה הכל. כן. זה הכל הסיפור. אבל אם יהיה לך, אם תצליח, אז תגיד מה זאת אומרת, זה מאוד הגיוני. אפילו, מה זה הגיוני? הגיוני זה משהו שאתה מצליח להרגיש, להזדהות איתו רגשית. הגיוני זה משהו שאתה יכול להזדהות איתו רגשית.